קשה. אז קודם כל זה אומר לך, קודם כל צריך להבין, השכל של הספר הזה הוא כולו שכל אחד ויחיד. למרות שיש בספר הזה הרבה עמודים, ובכל עמוד יש הרבה פסקאות, בסוף זה שכל אחד ויחיד. שזה כוונה היא שזה אותו עיקרון שמלובש בהרבה צורות? ברור, נכון, נכון, נכון. שהוא נמצא מחוץ לספר. אתה בסוף צריך להבין את מה שלא כתוב פה. נכון, זאת אומרת שהספר... את מה שלא, מה שלא כתוב פה, את מה שלא כתוב בשום מקום. זאת אומרת שהספר... מה שאי אפשר לחשוב עליו. כלומר שהספר הוא לבוש של העיקרון הזה? שגם הספר הזה אז... כן, לא רואה שהספר הזה הוא לבוש, זה תמיד לבוש. טוב, טוב, אני אעשה... לא, זה קודם כל שנייה. נכון, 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 נכון. אבל שים לב, הוא כולו נובע מכולו ותלוי בכולו. זאת אומרת, כל פרק בספר, כל שכל, כל רעיון, הוא גם תלוי בכל שאר הרעיונות. זאת אומרת, אם אומרים, תוכיח שמי שאמר שמה שכתוב פה זה נכון, עכשיו תקרא את כל שאר הפרקים, הם יסבירו לך שמה שכתוב פה זה נכון. אבל בנוסף לזה, הוא גם תלוי בכולו. זאת אומרת, כאילו כל שכל, הנכונות שלו תלויה בכל השאר, אבל היא גם נובעת מכל השאר. כאילו, אם זה לא היה נכון, שום דבר לא היה נכון. אבל בגלל שזה נכון, לכן כל שאר הדברים נכונים. כאילו, יש כל דבר, הוא בעצם גם הבסיס של כל הדברים, והוא גם התוצאה של כל דברים. זאת אומרת, כל הפרקים בספר, מה הפרק הכי חשוב בספר? כל פרק. כל מילה. כן, אבל כל שכל הוא גם ההסבר של כל הפרקים, וגם כל הפרקים מסבירים אותו. אתם מה? מה הכוונה לשכל? הבנה? הבנה, כן. נגיד לדוגמה, יש פרק שמסביר... כאן בעצם יש לך חמש דברים בשביל לקנות? לא, לא, זה ייתן לך את החמישה דברים. זה יאפיר בסוף שכל אחד. אתה רוצה לך חמישה דברים? רוצה, רוצה? הנה, יש פה. תקשיב, יש אלוהים מסתכל על העולם בפרספקטיבה שונה. זה ייתן לך שכל אחד שממילא תסתכל בחמש צורות שונות. זה בסוף זה צורה אחת. אבל אם יהיה לך את ההקדמות שפה, זה הביא אותך לחמישה הדברים שהם כתובים פה בצורות שלנו. תן לך דוגמה, יש פה נגיד פרק על נגיד התחדשות, על התאבדות, על כל מיני נושאים. עכשיו, אם את רוצה להבין, עכשיו, איזה פרק הכי חשוב? כל פרק הכי חשוב. אבל אם את רוצה להבין, את חייבת להבין את כל השאר. כדי להבין משהו אחד, את חייבת להבין את כל שאר הפרקים. אז אתה מציע לקרוא אותו בסדר... לא, עוד לא אמרנו איך אני מציע. בעיקרון תלמדי אותו כמה שיותר. כמו אנגלית, תלמד כמה שיותר. לא, אבל יש ספרים שאני פותחת, ואני פתאום, יש ספרים כאלה ש... זה כתוב פה, כתוב פה, תכף כתוב איזה צורה. יש כמה צורות. אבל אנחנו עושים הכל מובנה, לא קופצים. חכי, אנחנו מובנה. עכשיו... עכשיו, כל רעיון, אז הבנת, זה גם נובע מכולו, וגם תלוי בכולו. מי, הספר נובע? השכל, השכל. השכל נובע. וכמו... הרעיון הוא שגם כל דבר בעולם, הוא תלוי בהכל, והכל תלוי בו. זאת אומרת, אם נגיד לא היה בעולם משהו, אז לא היה כל שאר הדברים. אם לא היה, אבל כל שאר הדברים מאפשרים שהוא יהיה. הכוונה היא שזה מרקם אחד שלם. וכמו שרבי נחמן אמר, יש שכל אחד, שאי אפשר לחלק אותו, שנייה, שאי אפשר לחלק אותו לחלקים. או שאתה מבין את כולו, או שלא הבנת אותו. אין אפשרות להגיד, טוב, הבנתי את הפרק הזה, לא הבנתי את הפרק הזה. או שהבנת את הכל, או שלא הבנת אותו בכלל. זה... נדבר. זה כמו עץ פרי או ספרי, כאילו... לא מכיר. לא, בראשית. לא יודע מה התכוונו שם. אה, שגם הוא פרי וגם הוא ספרי? כן. דומה לזה. אפשר לאכול אותו, והוא גם מצמיח פירות. אז כאילו אין הבדל בינו לבין הפירות שלו. זה מה שזה אומר. בקטע ש... הוא גם הכל, הוא גם עצמו. לא עכשיו, אחר כך. שיהיה לנו שקט, אבל... מה זה, מה? לא, זה סבר, שלום שני. כן. הלאה. וכל רעיון שיש בספר, הוא גם הסבר של כל שאר הרעיונות שיש בספר, אבל גם כל שאר הרעיונות שיש בספר מסבירים אותו. אתה הבנת? מה הבנת? מסביר. שהכל תלוי באחד, אחד בכולם, זה המשפט בפשיטות. לא, מה זה אומר? כן, יפה. כי כל השכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. ומה שזה גם אומר, מה שמלובש פה, שאצל אלוהים כל דבר הוא גם הסיבה וגם התוצאה. כשאלוהים עושה משהו, זה גם התוצאה, אבל למה הוא עשה את זה, זה גם הסיבה. כאילו, הסיבה והתוצאה הם אחד. זה אחד, אין לך הבדל. כל מה שאמרתי, שמה שכתוב פה, שכל שכל הוא גם הקדמה וגם תכלית, זה בעצם חיבור של סיבה ותוצאה. אני לא רואה בכלל הקדמה ותכלית בתוך המשפט הזה. כתוב, כי כל שכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. במשפט אחר נכנסו...
כי כל השכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. כל מה שבאתי לומר שפה מלובש הרעיון של התאחדות הסיבה והתוצאה, שהסיבה והתוצאה הם אחד. עכשיו, מה זה נקרא סיבה ותוצאה אחד? סיבה ותוצאה אחד, מה? גם בלי סיבה ותוצאה אחד. קודם כל פה ראית, הקדמה זה סיבה ותכלית זה תוצאה, נכון? כל פרק, כל שכל שבספר הוא גם, מה? כל שכל שיש בספר הוא גם התוצאה, הוא גם המסקנה הסופית מכל שאר הפרקים, אבל הוא גם הקדמה של כל שאר הפרקים. זה הבנת עד כאן? לאיזה? לא, אני לא מבין מה זה הקדמה של כל הפרקים. הוא... כל פרק, אתה שואל מה המסקנה של הספר? זה. אתה שואל מי אמר שזה המסקנה? הנה תקרא את כל שאר הפרקים. זאת אומרת, כל פרק הוא גם מקדים לך, הוא גם מבאר לך, נותן לך שכל שבאמצעותו תבין בסוף את איזה כל דף, היום כל הדפים מבארים כל דבר אחר. עכשיו, מה שאני אבל אומר, שכל שכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. מה הכוונה גם הקדמה וגם התכלית? כאן מלובש הרעיון שאצל אלוהים הסיבה והתוצאה הם אחד. הקדמה, תכלית, סיבה, תוצאה. עכשיו, אצל אלוהים הסיבה ותוצאה הם אחד, שהכוונה היא שהוא כל דבר עושה למען עצמו, אבל בשורשו, הסיבה ותוצאה הם אחד, פירושו שאין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. כי הסיבה פירושו לפני הבריאה, התוצאה פירושו אחרי הבריאה, ולהגיד שאין הבדל בין הסיבה לתוצאה, פירושו להגיד אין הבדל בין האין ליש. זה שורש של אין הבדל מסיבה לתוצאה, שזה אחד מהחמישה דברים, שאין הבדל שזה בכוח ובפועל, אין הבדל בין הפוטנציאל לביטוי, בין הסיבה לתוצאה. יש פה קו חשיבה שם מביא אותך להבנה שאין הבדל. וכולם הקדמות אל שכל אחד שהוא מחוץ לכל. מה זה אומר? שכל הספר הזה, כל הדברים מבארים אחד את השני, אבל כל הספר כולו כמקשה אחת, הוא מביא אותך לשכל שכתוב מחוץ לכל. מה זה אומר מחוץ לכל? אז למה הוא לא כתוב פה? היית כותב פה. לא כי אפשר לכתוב אותו. כל דבר שאפשר לחשוב עליו, אפשר להסביר אותו. שבן אדם אומר, אני לא יכול, אני חוויתי ואני לא יכול להסביר לך מה חוויתי. אין דבר כזה. למה? אם אני מסביר, זה בדיוק מה שאני מסביר אותך. כי אם חווית, ואתה חווה הבדל בין החוויה הזאת לחוויה אחרת, זה אומר שחוויה מוגדרת. ואם היא מוגדרת, אז אפשר להסביר אותה. אם הוא קץ אותך שנייה, כי אתה טיפש, אתה לך מילים, אבל זה לא שאין מילים, אתה טיפש, אתה מגמגם, לא יודע להסביר, אבל זה לא שאין הסבר. אתה מגמגם, לא יודע, אבל יש הסבר. אם בן אדם עוקץ אותו יתוש, הוא חווה חוויה? כן. אם הוא שותה מים, הוא חווה חוויה אחרת? כן. אם התגלה לו אלוהים, הוא חווה חוויה אחרת? כן. עכשיו, אם הוא אומר לך, לא יכול להסביר, לא יכול להסביר. זה אומר שהוא טיפש, מה זה אתה לא יכול להסביר? האם אתה חווה את זה כמו שעקץ אותך יתוש? אם לא, סימן שצלך זה מוגדר. אם צלך זה מוגדר, זה אומר שיש מילים להסביר את זה. אוקיי, ואז? לכן, קודם כל, כעיקרון, כל דבר אפשר להסביר. אין דבר כזה שאי אפשר להסביר. עכשיו, אז למה פה כתוב, הקדמות על שכל הראשו מחוץ להכל, אז למה לא להסביר? למה זה מחוץ להכל? אז תסביר. כי אני אמרתי, אין דבר כזה אי אפשר להסביר. אפשר להסביר. הוא מחוץ להכל, כי אי אפשר לחשוב עליו. השכל שפה, שהמטרה הסופית זה שתגיע להבנה שאי אפשר להבין אותה. בגלל שאי אפשר להבין אותה, אז אני לא יכול להסביר לך אותה. זה שתגיע למחשבה שאי אפשר לחשוב עליה, שתגיע לחוויה שאי אפשר לחוות אותה. למה אין מילים לה? משהו... כי אי אפשר, אין דבר כזה. אין דבר כזה. כי מקיפה את הכל. לא, אתה אל תגדיר, לא, אתה אל תסדר. אני, תבין. אתה נותן נימוקים, לא נימוקים, במהות של הדבר. אי אפשר להסביר אותה, כי היא לא קיימת. איפה היא קיימת? היא לא קיימת. כי אם הייתה קיימת, היה אפשר להסביר אותה, אבל היא לא קיימת. אי אפשר לחשוב עליה. דן חווים אותה. היא לא קיימת וחווים אותך. בדיוק. אי אפשר לחשוב עליה. זה פרדוקס. אי אפשר לחשוב עליה. אי אפשר להבין אותה. אי אפשר להגדיר אותה. אי אפשר להסביר אותה. אי אפשר לדבר עליה. אי אפשר לחוות אותה. ואף על פי כן, אם תלמד את זה, את הספר, ותבין, אתה תחווה את מה שאי אפשר לחוות, אתה תגדיר את מה שאי אפשר להגדיר. תבין את מה שאי אפשר להבין, תחשבי על מה שאי אפשר לחשוב. ולכן אי אפשר לכתוב את זה, כי אי אפשר להבין את זה. זה סתם קשקוש לכאורה, כי אי אפשר להבין כזה דבר. אבל אף על פי כן, אם תתעמקי, תצליחי להבין. זה הרעיון. הלאה, ולכן תקרא את עכשיו, ולכן. אז
ולכן בפועל על האדם ללמוד את הספר הזה בכמה צורות שונות במקביל. רגע, ראית? מה כתוב פה? כן, לעשות כמה סדרים. לעשות איך ללמוד את הספר בכמה צורות שונות במקביל. מה זה אומר? איך ללמוד? כמה צורות שונות במקביל. עכשיו אני אסביר מה הצורות. צורה כזאת, צורה כזאת, צורה כזאת. ואיזה צורות ומה ללמוד, איך ללמוד. וצורת הלימוד? וצורת הלימוד הראשונה היא קריאה של כל הספר כולו, מתחילתו ועד סופו, פרק אחרי פרק, גם בלי להבין את כל הטקסט עצמו. כי בכל פעם שאדם קורא בספר, הוא מבין עוד קצת ועוד קצת, ובכל פעם שאדם קורא את הספר פעם נוספת, הוא בעצם מבין עוד קצת, עד שבסופו של דבר, האדם מבין את הכל בשלמות, וזוהי הדרך הלימוד הראשונה. ויש כמה סיסטמות איך ללמוד דברים, ופה יש, ובעיקרון צריך ללמוד את הספר הזה בכל הווריאציות, במקביל. זאת אומרת, כל יום אתה לומד קצת ככה, קצת ככה, קצת ככה. כן? כי נגיד יש לך 24 שעות ביום, אז אתה נגיד 8 שעות לומד בצורה אחת, 8 שעות בצורה שנייה, 8 שעות בצורה שלישית, כי יש פה 3 צורות. ובשעה 25, אם יישאר את הזמן, איך תוכל תסתכל מה שאתה רוצה. אבל זה לא לחשבון של היום הבא. כאילו 24 שעות, ואחר כך אם אתה אוכל בזה, זה לא, אבל גם בום הבא, אתה צריך 24 שעות. זה שכל שמלובש, יש שכל בסופרנוס, תתרכזו שנייה אחת, יש שם סצנה בסופרנוס, שהוא נותן, שמישהו מבקש ממנו הלוואה, ארטי מבקש ממנו איזה הלוואה, באיזה עניין, ואז הוא נותן את הכסף, וארטי הזה נותן את הכסף למישהו וכו' וכו', ואז גונבים לו את הכסף, ואז קורה שם איזה סצנה שבקיצור לבן אדם שהוא חבר של הסופרנוס הזה, חסר לו את הכסף, אז הוא מנסה להתאבד, כי הוא אומר לפני שטוני יהרוג אותי, שהוא יהרוג את עצמו, ואז טוני בא להציל אותו, ואז הוא אומר לו, תקשיב, אבל אין לי את הכסף, איך אני אחזיר לך אותו? הוא אומר לו, אבל מה עם החוב של ה-10,000? הוא אומר לו, תקשיב, עכשיו, הוא כאילו בא בפוזיציה של לעזור לו, טוני. ואז הארטי הזה אומר לטוני, אומר לו, אבל מה עם החוב שאני חייב לך 10,000 זה? הוא אומר, תקשיב, זה לא 10,000, זה כבר 11, כי יש את הריבית, אתה כבר איחרת בשבוע. אבל בלי שום קשר, אני אעביר את החוב אליי, אבל אל תחשוב, זה שאני מבטל, זה שאני אעביר את החוב אליי, זה לא מבטרים לך על הריבית, אתה כבר באיחור של שבוע. כאילו, מצד אחד אני ארחם עליך, אבל מצד שני אתה כבר פיגור של שבע, אבל יש ריבית. מה שאני בא לומר, אל תחשוב שזה שאתה צריך לאכול, זה פותר אותך, זה כאילו, אתה אומר, טוב, הייתי צריך ללמוד את הספר רק, אתה אומר, כן, הרי שעה ביום אני צריך לאכול. אז אתה אומר, טוב, אז אם שעה ביום צריך לאכול, אז כמה זמן צריך ללמוד את הספר? 23 שעות. אז זה לא נכון. אתה צריך ללמוד את הספר 24 שעות. וזה שאתה צריך שעה לאכול, זה אומר שיש לך בעיה. תבין? אבל אל תחשוב שאם הלכת שעה לאכול, זה אומר שאתה במינוס כבר נמצא. תבין? זה המינוס. אתה כבר במינוס בבנק. ודרך אגב, זה ככה בגשמיות. כי זה שאתה צריך לאכול, זה לא משנה שאתה במינוס בבנק. כי אם נגיד אין לך כסף, אתה צריך לאכול, אז הבנק לא אומר, טוב, אנחנו ניקח לו מינוס רק על משהו מעבר ללאכול, רק על המותרות. לא, לא, גם אתה תאכל, נכון, אתה במינוס על שאתה אוכל. הכוונה היא, אתה צריך להיות אחוז בזה 24 שעות, וזה שאתה אוכל זה באמת בעיה, אתה באמת במינוס, נכון? מה זאת אומרת? לא הבנתי. מי כן הבין? תסבירי, רגע, קודם כל תגיד מה היא הבינה, אחר כך נשאל שאלות, כן. אני חושב, אני הבנתי שצריך להיות בזה 24 שעות, אם רוצים להבין את זה בשלמות, אז באמת צריך כאילו לתת את המקסימום. לא לתת את המקסימום, להיות במקסימום. להיות במקסימום. והעובדה שצריך לאכול ועוד כל מיני דברים, כאילו זה שזה לוקח איזשהו זמן, זה בעצם כל דבר שלוקח את הזמן הזה, אז הוא בעצם מוריד מהעליות הזה ב-100%. וזה שאתה צריך לאכול ביום שעה, זה לא אומר ממילא שאתה צריך להיות בשכל הזה 23 שעות. זה אומר שאתה בבעיה שעה. זה אומר ששעה שורפים אותך באש. זה מה שזה אומר. תבין? אתה צריך להיות בגן עדן 24 שעות. וזה ששעה ביום מוציא אותך לגיל. 24 שעות זה משל הכוונה מסירות נפש? כן. מה זה 24 שעות? אין דבר כזה. הכוונה מסירות נפש. יש דבר כזה. יש דבר. גם בשעה שעה. כי אם אתה תרצה... תוך כדי אוכל לנסות. אז מה תוך כדי שינה? מה עם השינה? מאוד פשוט. אם אתה תהיה רציני, אתה תתחיל לחלום על זה.
בשנה, אתה תחלום, מה כתוב בפרק? בפשיטות, אתה תחלום, כל מה שירוץ לך בחלומות בלילה, זה מפה רגע, זה ככה, ככה, זה ככה, כל הזמן. בחלומות. עד שתהיה מרוכז גם בחלומות. פשוט אתה גם בחלומות שלך להיות מרוכז. כבר לא מטריד שום דבר חוץ מזה. אני לדוגמה, נגיד, יש דבר שנקרא אפטיים בשרתים, יש בשרתים. מה זה רובי? אני רוצה להגיד לך משפט שנייה. אתה כל הזמן מנסה להבין נמשלים. אתה מנסה להבין את המשלים. אתה מנסה להבין את הנמשל. תשאל מה נמשל. אל תנסה להגיד גם למה הוא מתכוון במשל. אתה עדיין תקוע בזה. אתה תשאל, למה אתה שואל אותי מה זה עורבים? תשאל אותי מה זה העיתון, מה זה שונה? אין הבדל בין מה שכתוב שם לשום ספר אחר. כל הספרים זה אותו דבר. שכל בורא, שכל... אתה מבין אותי, כל הספרים זה אותו דבר בסוף. כן. זה בעיה נגיד שעובדים, כאילו, מן הסתם, שימשל לאכול זה... זה לא נכון, אסביר לך משהו. אם את קוראת הספר הזה, אז את גם עובדת בצורה אחרת. אני מבין שאני צריכה להתרכז במשהו אחר במעבר. לא, את לא צריכה. את תתרכזי בעבודה בצורה אחרת. בצורה אחרת? את תעבדי בצורה אחרת. כאילו, את עדיין תעשי את הפעולות, אבל בראש שלך, את תתבונני על הפעולות בצורה אחרת. ולא קשור. נגיד אם יש, נגיד איזשהו תרגיל מתמטי, נגיד סתם דוגמה. שאני צריכה לפתור אותו, כאילו... לא, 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 אני לא מסכים איתך, לא מסכים איתך. אני לא מסכים, תתרכזי. נגיד ערני, נגיד אם אני צריכה לכתוב... הבנתי, אני לא מסכים איתך, תסתכלי. בואי נגיד שבן אדם עכשיו נתנו לו תרגיל במתמטיקה לפתור, נגיד. לא משנה מה נתנו לו לעשות, הוא צריך ריכוז. אבל יכולים להיות 10 אנשים שונים שעושים את אותו דבר, וכל אחד חווה את זה אחרת. נכון? אם לדוגמה אחד אשתו יצבנה אותו באותה בבוקר, אז הוא יפתור את התרגיל, אבל הוא יחווה את זה בצורה אחת. ואם אשתו שמחה אותו, הוא יחווה את זה אחרת. ואם הוא יודע שאם הוא יפתור את התרגיל הזה, הוא יקבל כסף, אז הוא יפתור, הוא יחווה אחרת את אותו פתירת תרגיל. זאת אומרת, אף אחד לא באמת ב-100% מרוכז רק בתרגיל. אף אחד לא מגיע לדבקות אילאית עם התרגיל. אתה תמיד יש לך בראש עוד מחשבות. תמיד יש לך עוד מחשבות. נכון או לא? אתה עובד, אבל בתוכך יש לך מוזיקה ומחשבות והתלבטויות, אם פתאום יעקוץ אותך ליטוש, אתה עדיין יודע שאתה קיים. זאת אומרת שתוך כדי אתה גם מרגיש את הרעב, אתה מרגיש את האחות, אתה מרגיש את הטמפרטורה. יש לך, אתה לא רק עובד, אתה תוך כדי זה, המוח עדיין יש לו ספייס שעושה כל מיני פעולות, אוקיי? אז באזור הראש שמה להיות מרוכז במה שכתוב פה. לדוגמה, מה זאת אומרת פרקטית? לדוגמה. יש פה את הנושא של להבין למה. לדוגמה, את מרוכזת בתרגיל, תרכזי, אבל שבתוכך יבער בך רצון להבין למה את עושה את זה, או למה ככה ולא אחרת. עכשיו, החוויה, אם את, את יכולה לעשות את אותו דבר, אבל לחוות את זה אחרת, את מה שאת עושה. תאכלי, תשתי מה שאת רוצה, אבל בתוכך תתבונני על זה בצורה מסוימת. וההתבוננות צריכה להיות 24 שעות. אני מרגיש שיש בדברים שאני שומע לך, יש סוג של לחץ של, שמשתמש במילה צריך, צריך, צריך. לא צריך שום דבר. הכל טוב עכשיו, אתה יכול להיות משוחרר. אתה רוצה? הנה. אתה באת לפה כי אתה רוצה שאני אסביר לך מה לעשות, נכון? והרבה אנשים לפניי הסבירו לך מה לעשות וזה לא עזר. אז אני אומר לך, אתה רוצה? רוץ. למה אתה רוצה? זו, מה זה אתה רוצה? בואו נחליט למה באתי או לא באתי, זה לא רלוונטי. זה כן רלוונטי. אני לא חושב. אבל לא. אתה יש לך צורך להבין, נכון? משהו. לא באת כדי להבין אותי, באת כדי להבין את עצמך, נכון? בסוף. באת בשביל סיבה כלשהי, נכון? יש סיבה. כלשהי. אתה רוצה להשיג אותה? אתה רוצה להשיג אותה יותר מהר? רוץ. תתעמק, תעמול, וזה, ותבין. למזלך זה עמל אינטלקטואלי, זה לא עמל פיזי. אני רוצה להבין נקודה בשביל להבין איזושהי משהו. אני אחדד לך, לא צריך, לא צריך. הכל אחד, הכל טוב, לא צריך שום דבר. לסבול זה טוב, תתרכז, לסבול זה טוב, אתה לא צריך שום דבר, לסבול זה טוב. ברצינות. לא, אתה נכנסת למילה צריך, זה לא משנה מה השאלה. לא צריך. אתה נאחז בצריך, אתה אומר, למה צריך? לא, לא צריך. אבל כשלא צריך, אסור לך להקשיב לי. אל תרוץ, שייר פה, פה זה טוב. אתה מבין אותי? אני מדבר לך ברצינות. אני מקשיב. אנחנו פה בתוך הגדרה של נפרדות, של טוב ורע.
אז בתוך טוב ורע, צריך לפתור את הטוב ואת הרע. את צריך לרוץ, לפתור את... אם היה שריפה, אני אומר, רוץ, רוץ, תברח. מה אתה רוצה לרוץ? אני רוצה להסביר למה היום אני שואל, לא מתוכן. אוקיי, תסביר, תסביר. כי כל הרעיון הוא, כל הרעיון שאני לא אוהב את החוויה של צריך. אני יודע שאתה אוהב את החוויה של צריך, אבל אתה נמצא ברגע, תעצור. אתה מחליף לי צריך בצריך. נכון. אני מסכים איתך. נכון. אתה 24 שעות, אני מסכים איתך, לא חלק עליך. אז מה אתה חכמים? לא אילו, עד כה לא אילו. אבל לפחות, זה כמו, בן אדם צריך לעשות עבודות שירות בכלא. אומרים לו, עכשיו אתה צריך לנסות לברוח. מה זה עוזר? קודם הייתי צריך לעבוד, עכשיו אני צריך לברוח. בסדר, אבל אז לברוח, אולי תברח, יותר לא תהיה צריך לעבוד בכלא, וגם אתה צריך לברוח. הבנת? הבנת מה אילו? את המשל, כן. ואת הנמשל, לא הבנת? אתה צריך, יש פה שריפה, יש פה שריפה, יש פה שריפה. תקשיב, תקשיב. לא, לא אמרתי שזה מתאים, יכול להיות שזה לא מתאים, יכול להיות שזה מסבך אותך עוד יותר במדבר, יכול להיות. כעיקרון, יש עכשיו שריפה. בדלת נעולה, רגע, שנייה, בדלת נעולה, אני אומר לך, אתה צריך לפרוץ את הדלת. לא, אני מסביר אותו שיהיה יותר המחשה. אני אומר לך, אתה צריך לפרוץ את הדלת, כי הדלת נעולה. מה, עכשיו אני גם צריך לברוח מהאש, גם צריך לפרוץ את הדלת? אני לפרוץ את הדלת, לא צריך לברוח מהאש, תוכל לנוח. אז מה כתוב פה? פה כתוב איך לקרוא את הספר, מה כתוב, מה צורת הלימוד הראשונה? לקרוא אותו מתחילה עד סופו. כן, מה כתוב? גם? אם לא מבין. גם בלי להבין, למה? זה גורם להבנה. כי כל פעם שקוראים, מבינה עוד קצת, נכון. סדר בקיאות, סדר עיון, סדר חסדות. נכון, נכון, נכון. ובמקביל, עכשיו אתה תקרא, עכשיו אתה תקרא. לא סדיברת. תקרא, תקרא, הנה, ובמקביל. על האדם ללמוד את הספר בעוד צורה, שהיא לימוד בספר בעיון חלקי. דהיינו שהאדם קורא את הטקסט של הספר ומנסה להבין אותו, אבל לא מתעמק בו יותר מדי, אלא מנסה להבין אותו בצורה טובה, גם אם היא לא עמוקה כל כך. בדרך הלימוד הזאת היא יותר עמוקה ופחות מהירה, היא יותר לעומק מאשר לארוך. מה זאת אומרת? תסביר אותה, הבנת? עוד הפעם, אפשר? אפשר, אם אתה תסתכל בעין, מה כתוב? אני יודע שאתה, זה נקרא, זה לא קוראים, תסתכל אתה. כן, תסביר. פשוט... אז אמרנו, דרך אחת, פשוט לקחת את הספר ולהתחיל לקרוא. אבל אני נותן לכם טיפ שלא כתוב בספר, הנה 1-0. סתם. לקרוא אותו, אבל שקוראים אותו...